היי עמית. היי. מה קורה? בסדר, מתרגשת מאוד. כן, עדיין מתרגשת, די, זהו, עברת דו-קרב. עבר, אבל ההתרגשות לוקח לו זמן. כן. אצלי לפחות. תן לי את עוד צוהר, לראות את כל הזוהר שבא, להאיר את דרכי, כי כבר החושך סוגר לי. מה הרגשת שבאמת בחרו בכן להיות ביחד בדו-קרב? חברות, זה קשה להתמודד נגד החברה שלה. דווקא שמחתי שהייתי איתה, כי היא נתנה לי ביטחון על הבמה, ובאמת נקשרנו. כאילו, זה היה מעבר לכל המתמודדים בוודאות. כן? כן. חברה טובה לחיים מצאת? כן, אין ספק. אני אלך עם שובל. חשבתי שהוא בחר בשובל. כן? למה? שובל, את חושבת שהיא יותר טובה ממך, ווקלית? הופעה יותר טובה, מה? שובלת אותך חיץ, מה זאת אומרת? היה לי ברור, כאילו. תחזרי אליי, אביב! לחץ לכפתור הסייב! ומצאו לך! בטח ששמחתי. שמחתי ממש, אבל באותו רגע, כמעט התעלפתי שם. כן? כן. מה בא לך להגיד לו כרגע? ש... תודה, כאילו. מצד אחד. אין מסוף לתודה. מצד שני. שאני אשתדל שגם יהיה כיף, וזה לא יהיה סתם, כי אני כן רוצה להמשיך. אז מה קורה בהמשך? מה נראה לך אם אביבי יהיה מעניין? איזה... על מה תעבדו? אין לי מושג, גיור. אין לי מושג. זה מוזר לא לעבוד עם שלומי. שלומי הוא אבא, מחמם, מפנק, רגיש, ופתאום אביב בא לה. גם לעבוד עם אביב זה יהיה... מאתגר. כן. זו המילה, נראה לי. כן, זאת בדיוק המילה. נכון. שלום לכם, גולשי דה וויס ביוטיוב. רוצים לצפות בקטעים בלעדיים מאחורי הקלעים? לחצו כאן וירשמו לערוץ שלנו.